היי, שלום. אנחנו בעוד תוכנית, המכנה המשותף, יש ביני לבין חברתי, הרבה מאוד מכנה משותף. כאן קטי שטרית, חברת הכנסת מהקואליציה, מהליכוד, וחברתי דבי ביטון, מהאופוזיציה, מיש עתיד. היי. שלום לך. תראי, אני טוענת שיש בינינו הרבה מאוד משותף, אז בואו נתחיל קודם כל מההתחלה. איפה נולדנו, מהילדות, איפה נולדנו, מי הם ההורים שלנו, מה הם עסקו, אז אני אשמח לשמוע. אז בשמחה. אז אני נולדתי בארץ, נולדתי שבועיים לאחר שהוריי עלו ממרוקו. הוריי הגיעו מקזבלנקה, אמא התחתנה מאוד צעירה. אבא בילדותו היה מדריך נוער, בשל הכישורים שלו והידע שלו היה תלמיד חרוץ, נשלח ללמוד בצרפת. בערך בגיל 17 הוא חזר לבקר בחופשת הקיץ, ואז הוא גילה שהמצב הכלכלי של ההורים שלו בחירה, החליט לעזוב את הלימודים, ואז הוא בעצם יוצא לפרנסתו, עובד באחת הספינות שמשווקת יינות ושוקולדים, והוא אומר שזה היה נחשב למשהו, זה עם הבגדים. יוקרתי. וב-1965 הם מחליטים לעלות לארץ, אמא כבר בחודש תשיעי, מאחר והייתה בחודש תשיעי, היא לא יכלה להיות בטיסה. אותה היא באה באוניית תיירים. המשפחה של אבי עלו במטוס. והאירוע שהיא מספרת שיום אחד היא נתקפה בכאבי בטן, כנראה אכלה מהמאכלים הנהדרים, והיו בטוחים שהיא יולדת, והייתה קצת המולה. אבל הם הגיעו לארץ, ואבא אמר, כשהם הגיעו לארץ, הייתה לו רק משאלה אחת, שתיוולד לו בת, כי אין לו כסף לברית. ושבועיים לאחר מכן אני נולדתי, הוא בחר בעבורי את השם דבורה, כי היה לו מאוד חשוב להמחיש את היהדות. הוא אמר, זה דבורה נביאה, שופטת, זה היה משהו מאוד יהודי. כבר אז ידעו אותך להיות מנהיגה. כן, הייתי עורכת דין 14 שנים, אז תמיד אני אומרת, וואלה, שופטת, מנהיגה. זה לא היה חלום ילדות שלי מעולה, אבל זה היה מקסים להבין. ובתיכון התחילו דבי, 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 ואני כאדם מאמין, כל עוד יש את יהוד האלוהי מבחינתי, שאני קוראת לזה שזה אחת מהאותיות, כמו בדבור, הטבע והאה, אז זרמתי. אז אני שר דבי. אז יש פה המון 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 דברים משותפים, ותראי כמה ממשקים יש בין שתינו. אז קודם כל, אני נולדתי בקזבלנקה, ואני הגעתי בגיל 8 חודשים, ונולדתי בקזבלנקה בגלל שאבא כל הזמן שם את הדפים שלנו להגיע לארץ למטה, כי היה ויכוח שם עם אמא שלו, האם עולים ארצה או נשארים בקנדה, שם משפחה גדולה שלנו היגרה ממרוקו לקנדה. ועבר עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש, ונולדתי בת 8 חודשים, הגענו למרסיי, אמא אמרה בשום פנים ואופן, אנחנו לא עוזבים את מרסיי, אנחנו חייבים לנסוע לקנדה. לא קנדה, אני חוזרת בחזרה למרוקו. כי הם הגיעו ממצב סוציו-אקונומי מאוד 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 טוב. זאת אומרת, אני, כשנולדתי, כבר הייתה לי אומנת. הייתה מישהי שהייתה מבשלת, הייתה מישהי שהייתה הופעה. וזה למה? כי הוריי היו אנשים מאוד מאוד עסוקים. אבא היה מנהל במרוקו, מנהל של חברת תחבורה, כמו שתגידי, אגד שלנו היום. אז הוא היה מנהל את החברה הזו, זו הייתה חברה ספרדית, והוא היה כל הזמן על הקו של ספרד מרוקו, וכך שהיה גם מצב כלכלי מאוד טוב, ואימא עבדה בבית חולים קרוב בקזבלנקה, ועסקה ברפואת כף הרגל, היא הייתה מטפלת באנשים חולי סכרת ומחלות מאוד קשות, עם בעיות של כף הרגל. יש לזה משמעות מאוד, שאת ממש לטפל, לבדוק, יבלות, כל מיני דברים כאלה, מה שהיום אנחנו קוראים לזה פדיקור רפואי, אז היא באמת עשתה את זה, כי היא למדה שם. ובכלל, הרומן ביניהם היה רומן שאפשר לכתוב עליו סדרה. איך הם הרגישו כשהם החליטו להגיע לארץ? אז זה היה שוק טוטלי, כי קודם כל, כשהם הגיעו, הם היו בטוחים שהם מגיעים לארץ זבת חלב ודבש, ופתאום הם מגיעים למעברה, כי אמרו להם, אתם מגיעים ארצה, יש מעברה. אז אבא היה בטוח שמדובר באיזה שבוע, שבועיים, 62, 63. בין 62 ל-63. והם היו בטוחים שמגיעים לארץ זבת חלב ודבש, ולשבת בצריף שדולב בגשם עם שתי סבתות, זה היה פשוט מבחינתם אסון. את יודעת. ואני זוכרת את זה, זה לא משהו שכאילו הם השתחררו ממנו עד גיל מאוד מאוד מאוחר. אמא שלי כל הזמן הייתה פשוט יושבת בוכה על הימים האלה שהיא ישבה במעברה. למשל, אבא מספר שכשהם באו, הציעו לו את אשדוד, אבל כשהוא הגיע לאשדוד, הוא ראה אמנם ים הרבה חול, ואז הציעו לו את שדרות, שזה קרוב לים. זה נורא הסיפורים האלה, זה כמו שאמרו, אתה מגיע לחיפה, אז הערובות שיש בבית שמש, עכשיו, כשאנחנו... אבל הם לא ישבו, אגב, הם עצמם לא ישבו.
ישבו במעברה, ב-65 הם כבר קיבלו, הם היו בבית. היה את זה, אבל לא בלוד, בלוד, כי הייתה, חצייה הגדול של לוד היה בבתים ערבים, אז הם עוד התמהמהו, האם לתת את הבתים הערבים, אבל דבר אחד זכור לי מאוד, אנחנו 5 ילדים, לא נולדנו כולם שם. יש לך זכרונות במקום? מהמעברה, אבל לא היינו במעברה כל התקופה. זאת אומרת, 2 ילדים נולדו, אני ואחותי הגדולה נולדנו במרוקו, והבת השלישית כבר נולדה בשיכונים הארוכים, הרכבות שעברו. כן, את יודעת, העבירו מהר לרכבות. אבל דבר אחד מאוד מאוד זכור לי, כל 5 אקדמאים, כי אבא פשוט השריש בנו את הנושא הזה של חינוך. ותדעי לך, דבי, הוא אמר, את תהיה אחות, את תהיה מורה, אתה תהיה מהנדס. ככה זה היה. ופתאום מצאתי את עצמי, כשכל החברות שלי נמצאות בצבא, אבא אמר לי, את תלכי לצבא, אבל הבת שלי לא תגיש קפה. הבת שלי קודם כל תהיה מורה. היא קודם כל תהיה מורה. אז הלכתי, הייתי עתודאית, למדתי בבית ברן, שזה מעוז מפלגת העבודה. תקשיבי. והיו לי שם רוב, תראי כמה אנחנו, אנחנו עם המכנה המשותף. ואז אני מגיעה, אנחנו 5, יחד איתי. יחד איתך. ואז כשסיימתי ללמוד וקיבלתי את התעודת הוראה שלי ואת התואר, אז אמרו לי, גברת, לדימונה, להיות מורה חיילת. עכשיו, אני הייתי בכלל מורה לתיכון. הייתי אמורה ללמד היסטוריה במדעי המדינה. ואז אמרו לי, אין היסטוריה ומדעי, אין תיכון. יש מקום בבית ספר דקלים בכיתה ד', ומצאתי את עצמי מורה לכיתה ד', מסתכלת על הילדים, הגובה שלהם קטן, ולא הבנתי מה עושים איתם. אז עכשיו... ועבדתי עם הילדים מאז. קטי, לפני שתמשיכי, אני חייבת... ולגבי השם, משהו מדהים. השם שלי המלא, לא להיבהל, קטרין. אוקיי. וזה היה מאוד מאוד ככה. נכון, פופולר. אפשר לקרוא לילד קטרין, זה קצת אכזרי. אז הפך לקטי. לקטי. כי זה הקיצור, זה כמו דבורה ודבי. אני אעשה את ההשקה. אנחנו 6 אחים, אני הבכורה מביניהם, וסתרות, פריפריה, והיום כשאני מסתכלת בגאווה, כי אני הייתי קודם כל אחות חייל, הייתי אחות, הייתי עתודאית אגב, עשיתי במחנה 80, הייתי עתודאית כי הייתי אחות, אז הייתי עתודאית, זה כבר משותף לנו. אחים שלי כולם אקדמיים, יש לנו רואה חשבון ומהנדס, אנחנו 3 עורכי דין, ואחות בבית חולים. חושבת שזו הצלחה של ההורים. בדיוק. ואבא, אגב, כשהוא הגיע לארץ, הוא מיד השתלב בעסקים, וכפי שאת גדלת, זאת אומרת, אני גדלתי כמו מלכה. אני לא יודעת מה זה מחסור. יש, זאת אומרת, אני, שאלה שמאוד מעניינת אותי, האם חווית גזענות? ואני אגיד לך משהו שלי קרה, דווקא פה, בכנסת ישראל. חוויתי את זה לאורך כל הדרך. את יודעת, כל הזמן. לא חוויתי, אבל בכנסת אני חווה את זה. אבל אני אגיד לך איפה חוויתי את זה בצורה מאוד מאוד פוגענית. את יודעת, אני כשהלכתי לעתודה, לימדתי, אחרי זה לימדתי בבית ספר, ועוד בית ספר, וגם באוניברסיטה הייתי מרצה בבר אילן. זאת אומרת, הנושא של החינוך הוא דבר ש... נכון שאבי אמר, את תהיי מורה, אבל... אבל אני מרגישה שזה ב-DNA שלי, ואני מאוד מאוד חשוב לי כל נושא החינוך, ואנחנו יושבים באיזושהי ועדה מסכמת, ויושב מולי יאיר גולן, והיה איזה קטע, יום למחרת, יום לפני כן, שתקפו צוות טלוויזיה, שאז זה היה ערוץ 20. ואני פניתי ואמרתי, חברים יקרים, חייבת לצאת איזושהי קריאה שלנו כנבחרי ציבור, שלא פוגעים בצוותי צילום של, של ערוצים, וזה לא משנה מה דעתם הפוליטית. גם היום כשאנחנו רואים כן, את זה, כן. אני קוראת לצוותי צילום, אל תצלמו אותם. לא משנה מה דעתם הפוליטית, וזה... אל תסקרו אותם. ופתאום בכלל. יאיר גולן ממרץ אומר לי, ככה עם היד, מה את בכלל מבינה בחינוך? מה לך ולחינוך? את באה מדברת בשם החינוך. אני רוצה להגיד לך, דבי, זה היה אגרוף לתוך הבטן, לא משנה שאני לא מעריכה אותו, כי זה לא הפליטה היחידה שלו, והפליטות וההתנסות הזאת שלו, חוויתי אותה גם בוועדות ובכל מיני מקומות, וידעתי להתגבר עליה. אבל כאילו אני אומרת, ראיתי פתאום את הדמות של אבא שלי, שכזאת באה אליי, והוא היה כל כך גאה, שהוא רץ לטקס שבו העניקו לי את התואר הראשון ואת התואר השני, והוא כל כך היה גאה, הבת שלו בתחום החינוך, ויש לו עוד בת שהיא מנהלת בית ספר, ועוד בת שהיא בבית חולים אחת הבחירות, ואת יודעת, זה היה נורא חשוב לו, ופתאום ראיתי את הדמות הזו, ולא יכולתי והתפרצתי אליו, ואמרתי לו, מי אתה שתזלזל בי, ובמקצוע שלי, ובדברים שאני עושה, ומה שאני אוהבת לעשות, מי אתה? אתה אדם מתנשא ותתבייש לך, את יודעת, זה דברים שנורא כואבים. למשל גזענות, אני יכולה לומר לך שאני לא חוויתי בכלל, לא בתור ילדה, אבל לדעתי חלק מהדברים האלה זה גם כשאתה במצב סוציו-אקונומי קצת גבוה, אז לא פוגעים בך, לא נוגעים בך, לא זוכים לך. לא, וזה גם המקום שממנו את באה. וגם המקום, שדרות, זה משפחה אחת גדולה. אבל...
דווקא פה בכנסת הרגשתי את זה. ברור. גם הרגשתי את זה, כי אני עומדת בפרסה, ועומד לידי פינדרוס לפני העברת חוק החמץ, ואז אני לוקחת בורגול, ואז אני שומעת אותו, סידרנו לה, עכשיו אתם לא תאכלו חמץ, רק איזו אמרה כזו. כן. אני הסתובבתי ואמרתי לו, על מה אתה מדבר? טוב שלא אמרו לך על המופלטות ועל... הסתובבתי ואמרתי לו, על מה אתה מדבר? נכון, נכון. מסורתית, באתי מבית מזרחי, גאה, אתה רוצה ללמד אותי? זה מאוד מפריע שצד אחד... בדיוק, כאילו... צד אחד כביכול של המפה הפוליטית... אני בטוחה שמזרחי לא היה אומר לי את זה. אני אגיד לך, צד אחד של המפה הפוליטית כאילו מתנשא וקורא לנו בשמות, לנו המזרחים, ויש לנו תרבות מאוד יפה. יפה, היא מסורתית והיא נכונה. עם פיוטים, אחד מהקרובי משפחה שלי זה רבי דוד אלקיים, שכתב פיוטים. יש בכנסת שם חמי, ועוד חודש אני מכניסה ספר לזכרה של חמי. ולכן החלטתי בפריימריז, במערכת הבחירות, שדעת לנו יש פריימריז, דבר שהוא נורא קשה ואכזרי. מאוד. ואנחנו צריכים להיבחר, ואני רוצה שהוא יבוא ויראה מי אני. אני כל הזמן לחמתי בשביל הילדים האלרגיים, ולחמתי בשביל אנשים, ולחמתי בשביל... כל המוחלשים בחברה, נלחמתי בשבילם. ולכן קראו לי לוחמת. ובקמפיין של הפריימריס היה לי גם סרטון לוחמת, ואני רוצה שתראי את זה, זה ממש סרטון שהוא היה... אחר כך מתייחס, כי זה עוד פעם אישי, כי אני... ואז תראי את כל אותם אמירות. אני ראש המטה של המיוחדים ביש עתיד, אני אימא מיוחדת, אני מובילה חוקים כאן למיוחדים, יושבת בוועדת עבודה ורווחה, זכויות הילד וצמצום הפערים בפריפריה. וזה בא מה-DNA שלנו. בדיוק, כי זה אנחנו. אז בואו נראה אמירות והתגובה שלי. אנחנו משאירים את העולם לחרות? אלה שמביאים את הגול ינצחו? אני לא אתן להם לנצח. מספיק עם היהירות הזו. קמנו, הרמנו את הראש. תתחילו להפעיל את זה. השטח. תתחילו את זה. תתחילו אנחנו המזרחים, הפריפריה, מרימים את הראש. אנשים כמוך לא יורידו אותנו במטה. תתבייש לך, תתעד לך. אז אדוני האוזר, אנשים כמוני, שגדלו במעברת לוד, בגאווה רבה, נמצאים בליכוד. מזעזע. נכון. כל האמירות האלה. את יודעת, למה זה מביא אותנו למקום הזה? למה זה מביא אותנו למקום הזה שמדברים אלינו בזלזול הזה? מה רע בלנשק את המזוזה? מה רע בלנשק, דבי? מה רע בלנשק את המזוזה? זה הדבר הכי שאני עושה. זה נותן לי את... כשאני קוראת את שמע ישראל, אני מרגישה שיש לי סוג של הגנה. כן, אבל תסכים איתי. וקברות צדיקים, אני אומרת, זה הקניון הכי כיפי לבוא. אני רוצה לשאול אותך. מה שמקומם אותי היום, שדווקא אנחנו, מהמזרחים שלנו, התחלנו לעשות על זה איזה קמפיין. למשל, הנאום המפורסם של הרולקסים, תגיד, מה נסגר איתך ביטן? מה נסגר? המנוצצים? תגיד, מה עשית איתנו? אמסלם זה... אמסלם, סליחה. ביטן, סליחה, הוא באמת הכי הגון. אבל אני אומרת, יש פה תחושה, הנה, עכשיו עושים את ההפגנת תרבוקות. אתם לוקחים את הסמל הכי יפה. הרי מה זה התרבוקות והכפתן? זה המימונה, זה אחדות. אני הייתי כאן במסיבות המימונה בכנסת. עם כל השסע, זה החג המיוחד, וגם יש לו מסר של איחוד, של ביחד. איך הפכתם אותו עכשיו למוטיב נגד הפגנות? נכון, וגם, אז אני אגיד למה לך. למה מלבינים? כי אני גדלתי בבית מסורתי, ואני בטוחה שכמוך, וחונכנו שאנחנו לא משנה, לא מלבינים פני הדח, נכון. גם אם לא מסכימים, לא מעליבים. אני עכשיו אלך מול הבית של, של השופט אהרון ברק, שכבר ב-2016, הבן אדם, אני אעמוד, אני קוראים לו לעוגמת נפש. אז אנחנו לא נדבר עליו, עליו, אנחנו נדבר אוקיי. עליו, אבל השאלה, השאלה ש, שתמיד, כן. אני רוצה שגם הציבור הצופים שלנו ידע, שיש גם קולגיאליות בין חברי כנסת, אפילו שאנחנו לא... ואולי כדאי שבאמת ילמדו את זה. נכון. בוא נאמר... כי בסוף אנחנו באנו לעשות, תקשיבי, אנחנו באנו לעשות שליחות. נכון, אבל אנחנו מוצאים הרבה מכנה משותף. אני לדוגמה היום העברתי חוק עם מירב בן ארי. נכון, והצבענו בעד. נכון, המשכיות לאותם חיילים. בדיוק. ואפשר, אנחנו יכולים למצוא המון דברים משותפים. את רואה שאנחנו מצביעים בעד, אני ביש עתיד, אנחנו לא אופוזיציה נגד הציבור. הבאתם חוק מצוין. הצבענו, כי אני ואת חברתי. אז אנחנו אולי גם כנשים וגם כמזרחיות וגם כפריפריאליות, אנחנו צריכים גם להגיד למנהיגים שלנו, אל תשתמשו במילים האלה של לנסות לפגוע ולהתנסה ולנסות לפגוע בתרבות שלנו. אני מכבדת אגב את התרבות. תראי, הרי מה בן גוריון בזמנו בא ואמר, אני מאחד הכל, מוציא תוצר, קור ההיתוך, מוציא את הצבא. אז בואי נראה. אני אומרת לא לפגוע בשום תרבות. איך אמר ז'בוטינסקי? ז'בוטינסקי אמר, מרוקאים, פולנים, זה. תדברו את זה לכלי נגינה.
אחד זה חצוצרה, אחד זה טופים, אחד זה גיטרה, ביחד זה תזמורת, אנחנו צריכים את התזמורת. אבל קטי, אני רוצה שדווקא, שאני ואת נצפה בסרטון של מאי גולן אתמול, יחד עם מול חברת הכנסת מירב, השרה גולן, עם מירב בן ארי, חברת הכנסת, ובאמת אחרי הסרטון, אנחנו יושבות ביחד, האם היינו מסוגלות להתנהג בהתנהגות הזו? כי אני אגיד לך את האמת, נתחיל לראות, ובאמת אני אגיד לך את דעתי בנושא. את השתמת משירות צבאי, שאנשים הכי חלשים בחברה הישראלית לא מוותרים על שירות צבאי. ששון. את בושה וחרפה לנשים במדינה. פשוט אין לי מה להגיד לך. אין לי מה להגיד לך. תתביישי לך. תתביישי, השתמת משירות צבאי. היית צריכה להתגייס לצבא. במקום שהלך, את לא תחליט את האיחורים שלך. אני לא, אני לא יעניין. מירב, מסיים הזמן, אני מבקש את זה. אני מאמינה בקורא עולה. מה שאני חוויתי בתור ילדה, את תחביב בחיים. שמעתי את הכל. מלובלת! זה עצוב שאנחנו מגיעים למצב כזה, כאילו, אני לוקחת את זה, בכל זאת, אם דובר בחברת כנסת מהעשייה שלי, שרה, זה עצוב, תקנית, שרה, נכון. היא אמרה לי, סליחה, את ראית את סרטון שלה, שהיא אמרה לי, סליחה, מי את? אני שרה ואת לא, יש לה איזה, שזה קצת בואי. אחד מהדברים, תמיד אני, את יודעת, תיגרת הרמב"ן, היא תמיד עומדת אל מול עיניי, דע מאין באת ולאן אתה הולך, היום אתה חבר כנסת או שר, מחר אתה יכול להיות, צריך קודם כל להיות בן אדם, ובן אדם זה דבר מאוד מאוד חשוב. גם לא לפגוע, עשית צבא, לא עשית צבא, זה דברים שגם היו מיותרים, למרות שאני חושבת שפה נחצו כל הקווים האדומים, כל הקווים האדומים. תשמעי, לא קל לנו להיות נשים בתוך כל המערכת הגברית הזו, גם ההפך. שהיא מערכת מאוד מאוד קשה לאישה. אבל אנחנו עדיין, יש לנו, קודם כל, אני לא אוהב את המיתוג נשים גברים, כי אני לא רואה שגבר יכול לצרוח, ואני פחות, באמת, אני חשוב לי שבינו. אבל הם עושים את זה, את רואה את זה במליאה. אז אוקיי. ולא עושים סרטונים, ולא עושים את זה. במקרה של שנינו, אנחנו לא בדיוק עושים, וברוך השם שומעים אותך יופת במילה. ואני, כשאני נכנסת לכנסת ישראל, אני לא אישה או גבר, אני באה לעשות העבודה שלי. מה שכן, כשאני רואה כזו תגובה, שרה, בואו לא נשכח שהדברים האלה משודרים. אנחנו הפנים של המדינה הזו, אנחנו הנבחרים, הנוער שלנו יושב וצופה. זה מה שאנחנו, אז היא אמרה, השתמת, אז היא יכלה אולי להגיד דברים שלא בסדר, אבל להגיד עלובה, להשתמש במילים שברור לה שוועדת אתיקה צריכה לתת על זה דין. אמרתי, זה רמה, לא לעניין. אמרתי, ואני, את יודעת, אני נורא לא אוהבת להיות דוברת של מישהו ולדברר אותו. אני אמרתי שזה באמת חצה הרבה קווים אדומים. מצד שני, אני אומרת, אנחנו כנשים דווקא צריכות לפרגן אחת לשנייה, וצריכות לתמוך אחת בשנייה. לא, אני אגיד לך למה זה כיף. יש לנו פחות כוח. בוא אני אסביר לך. תשמעי, אם את דיברנו על פריימריס לדוגמה, מי קובע את תהליך הפריימריס אצלנו בליכוד? יש ועדת חוקה שמורכבת הרבה ממנה עם גברים. אז הם אמרו, בוא נשריין נשים, שריינו 5 מקומות, 5 מקומות האלה, שזה הדבר הכי אסון שהיה, כי מה קרה? אחת פגעה בשנייה, זאת אומרת, יש לך רשימה עם 12, אל תשימי שום אישה, תשימי רק אותי. ואז אנחנו אנשים נדחקנו. תשמעי, אני עם כמעט 18 אלף קולות, לעומת מספר 19, עם 3,000, 4,000 קולות, כי הוא מחוז, ואני ארצי. ותביני, זו שיטה מאוד אכזרית, אבל אני חושבת שאם היו... אני ממש מאושרת שאצלנו אין פריימריס, כי אצלנו, אז אני רוצה להגיד, אני לא אוהבת את זה, כי זה סוג של... יש לנו ועדה מסדרת. אז זה לא דמוקרטיה, אתם המחנה שדוגל בדמוקרטיה. יש לנו ועדה מסדרת, כל אחד שרצה, הגיש את המועמדות שלו, הביא רשפט. יפה, קודם כל בדקו מי הבן אדם, עכשיו מכירים אותנו, את יודעת, הבאנו קורות חיים, אבל אני, בוא נחזור לצעקות, למה כשאישה צועקת? לא, אבל אני רוצה להתייחס, והגדולה זה 11 ואפילו יותר במפלגת יש עתיד של נשים, וזה ההבדל בין 5, כי בסוף צריך שנשים. השיטה היא מצוינת, אבל השיטה שלכם לא דמוקרטית, מצד אחד, אתם קוראים לזה לא דמוקרטית, מצד שני היא נותנת, לא, מה פתאום, אין בחירה. אז אני רוצה לומר לך, בואי, היום כחברת כנסת בכנסת ישראל, בגלל קבוצות של פריימריס נכנסו לשם אנשים
של שלטון והון, יש להם כסף חברים. מי איזה אין אף אחד עם הון שלטון? אז לי, אני לא אתן שמות לא לזוע, כי אנחנו. אז לי, את יודעת שיש אנשים שלא הצענו אותם. מי, יש לך מהפריפריה את ססון גואטה, יש לך מהפריפריה את אלי דלל, יש לך מהפריפריה את אביחי בוארון. אני רוצה... רובם הם אנשים מהפריפריה. דנינו מהפריפריה. תסכים איתי, לא קשור. רובנו מהפריפריה. לא, את מכניסה פה נושא לא נכון. תסכים איתי שהיו אנשים שנבחרו והיו גם בכנסת ישראל, שלא בטוח שהם בדיוק ייצגו חברי כנסת, אם זה בשפה, אם זה ברמה, אם זה בכלל. אז בואי, גם לפעמים הנבחרים צריכים לשמש דוגמה. זה נמצא בכל מפלגה, בכל מפלגה. עכשיו בואי, תמצאי לנו תגידי לי למה כשאנחנו צורכות, אבל אנחנו צורכות, אנחנו כולנו צורכים שרוצים להשמיד. למה כשאנחנו מרימות את הכל, אז אנחנו צווחניות, וכשהגברים מרימים את הכל, אז הם פשוט משמיעים את קולם, את חופש הביטוי. אני אומרת לך, זה קיים. ואני רואה את זה, ואני חושבת לא שזה דברים... אני לא עושה את ההפרדה הזו, אני מבחינתי שם במסגרת... אבל זה פוגע בנו, אנחנו צריכים גם להגן על עצמנו. אבל אני מבחינתי בתפקיד, וזה לא משנה, אף אחד לא עושה לי פה אבחון מינים, אני בן או בת. אני הגעתי כחברת כנסת, וכשצריך להרים את הכל, אתה תשמע אותי, כי אתה שיושב כאן לידי, לא יותר טוב ממני. נכון. ולכן, אני חושבת שאסור לנו בכלל להיכנס לקטע הזה של האם כבר ולאם. אבל את לא מרגישה שמזלזלים לפעמים בדרך שלך כאישה? לא, לא, רוצה לזלזל, הוא מזלזל בעצמו. מזלזל, כי ב-2023 הם צריכים להבין שאנחנו לא שונים. את יודעת למה אנחנו היום מיעוט בכנסת? משום שיש לך את המפלגות אבל יש עוד נקודה למה אנחנו מיעוט בכנסת. בואי, דבי, בואו לא נשים את זה. אבל יש מפלגות, נשים את נשים, בואי. לנו קשה. גם אני היום, כשאני מגיעה הביתה מוטשת לגמרי, יש לי את המטלות של הבית. ברור. וזה קשה. ויש הרבה נשים שחושבות, אומרות לעצמה, נכון, אומרות לעצמה, מה אנחנו צריכים להיכנס לזה? ואני אתן לך דוגמה על עוזר שלי שעבד עם הבן שלי כסגן ראש עיר, ועובד איתי. והוא, לפני שבוע אמרתי לו, נו, אדיר, איך? הוא אומר לי, תקשיבי, חשבתי, משה, זה הבן שלי, עובד קשה מאוד, את עובדת הרבה יותר קשה. זה פשוט בלתי אפשרי לעמוד בקצב הזה. ואנחנו עובדות קשה מאוד. את זה העליתי לדתיים, כשהם החליטו שאנחנו נצא לפגרה מספר ימים לפני פסח, ואמרתי לאחד מהם, אני לא אכנס, איך אתם עושים את זה? לנו בתים, להכין, לחג. נכון, גם אנחנו. ואז הוא אמר לי, אני אשתי עושה. בבקשה. אמרתי לו, תקשיב, זה זלזול. זה זלזול. אשתך, אמרתי לו, וכשאני עושה משהו בבית, אז בעלי לצידי, והוא מרוקאי, מזרחי, בכיף. אמרתי לו, לא, מה זה להם? אבל בסוף, בפסח אני לא מביאה מנקה. הכיף שלי זה, כי זה ההזדמנות שלי למיין. מנקה לא יודעת למיין, לא יודעת לסדר. יש גם אווירה לקבל את האביב, זה כבר... אז ביא את הפסח, זה הסיבה. נכון. וכשאת שומעת אותם, אשתי בבית, זה מקומם. זה מקומם, זה נכון. מקומם. ואת יודעת, אני אגיד לך משהו שהבן שלי אמר לי, וזה דבר שמאוד מלווה אותי. הוא אמר לי, אמא, את היית חברת כנסת לפני 15 שנה, עם הפוזיציה שלך, של העבודה בוועדות, ובהצעות לסדר, וזה היום, את היית בחמישייה הראשונה. נכון. ולעומת זאת, מי שצורח, צועק, מקבל הרבה תקשורת, הוא מתקדם קדימה. וזה אומר דבר מאוד מאוד קשה. זאת אומרת שמה שקורה בעצם זה מי שצורח, כמו ריאליטי, את יודעת, הרי מה זה אח הגדול? אני אמרתי. מה זה קורה? מי שבעצם מקבל תקשורת, מקבל זה... את יודעת, אולי זה גם מחבר אותנו. הרי אם את לוקחת את נעמה לזימי, לדוגמה, שהגיעה כנורווגית ממפלגת העבודה, שהיא חרוצה מאוד. חרוצה, והיא שמונה. חרוצה מאוד, אבל את יודעת, היא עומדת על שלה וזה. היא ניצחה בפריימריס חברי מפלגת העבודה, ותיקים מאוד. אני חושבת שזה מתאים גם לגוטליב. שהיו שרים. עכשיו, זה... זה בדיוק, זה גם גוטליב. תסתכלי על גוטליב. אז היום כנראה שמה שצריך לעשות זה מה? זה אולי פרובוקציות? לא, אולי... אני חושבת שצריך להגיד, להיות נחוש, כן, להגיד את הטונים הנכונים. את יודעת, היה לי נאום, קוראים לו נאום המתנות, שכאילו אני פונה לביבי, ואני אומרת לו, איזה יופי, קיבלת מתנה, עוד מתנה, ועברתי בסרטון ויראלי. עכשיו, כשאני אמרתי את זה מדם ליבי. Okay. כאילו, מה, אני חדשה בכנסת, במה אני מתעסקת? באתי ליוקר המחיה, ביטחון, בא מהפריפריה, ופה אנחנו נבצרות וזה, ואז דיברתי מדום ליבי, ועשיתי כמו הצגה, מה שאני לא רגילה, אני בחורה מאוד רצינית. וזה תפס ברשתות, בצורה מטורפת, אני אפילו לא העליתי. ואז מישהו אמר לי, לכי תלמדי דרמה, לכי זה... ואת יודעת, זה נכון, אבל את יודעת מה... אבל אף אחד לא ילך ויבחן אותך על הצעות לסדר. על מה שאת עושה וזה. על מה שאת נלחמת. וריבונו של עולם, אנחנו נבחרי ציבור, באנו לשרת את הציבור. אז אנחנו צריכים לעשות את זה בפרובוקציות. אבל אני אומרת לך, התחושה שלי, בעקבות מה שקורה היום בתקופה האחרונה, אני מרגישה איזה סוג ב'
מה זאת אומרת סוג ב'? אני מרגישה, אז אני אגיד לך, אני מרגישה את זה. אני נמצאת בצוות של המסע ומתן, ואני מאוד גאה. מה, הסוג ב' עם אורנה ברביבאי, ואל הרר, כל המזרחיות יושבות איתה. לא זה הסוג ב', הסוג ב' שאני מתכוונת אליו, זה תראי, בואי, תנסי רגע לצאת מהפוזיציה שלך בתוך יש עתיד. הרי אנחנו הקואליציה, יש לנו 64 מנדטים, בעצם אנחנו יכולים להעביר כל דבר. אז נכון, עשינו טעות בקטע של הרפורמה המשפטית, שהבאנו אותה ללא הסבר, ללא לפתוח את זה לציבור, ללא זה. היינו בטוחים שתהליך רגיל, כמו שכל כן, דבר... כן, בואי, בואי, רגע, אתם עם 64, כאילו שהקמפיין שלכם היה, באנו לעשות הפיכה... את לא היית בקדנציה הקודמת, לא זה, הייתי, היה 60, זה היה 60, נכון, והיית צריכה לראות איזה קמפיינים עשו על ה-60. אז לכן, 64 זה נחשב כאילו 100. אבל למה אני אומרת סוג ב'? סוגיה זו היא בעייתית. רגע, אני באתי, בחרתי, וככה הציבור שמאמין בנניח מדינה יהודית, לא מדינת כלל אזרחיה, אלא מדינה יהודית, בא ושם פתק בראשון ל-11, ופתאום עכשיו התחושה היא... אני חושבת, תראה, אני גדלתי בבית ימני, התמונה שעמדה לי מול הפנים, באמת, הייתה תמונה של בגין, אני הרצתי אותו כשהוא כושר את המטבח הזה, שהוא מכין לו את הקפה, אני הרצתי אותו, אני הרצתי את הליכוד. אין לכם ליכוד. בואו, היום נהיו שם, לצערי, קטי, אני חושבת שאת פחות שייכת לזה, אבל אני מסתכלת מסביב, ואם אני ביש עתיד, אם אני ביש עתיד, אז אני רוצה להגיד לך שביש עתיד יש יותר ימנים ממה שאצלך שמכבדים. אבל כשבאים עם חוקים ולגיטימי, ותקשיבי, אני גם מהעולם שהמשפטי שלי, זה לחוקים דרקונים. אבל רוטמן שהוא בא והוא אומר סוג ב'. שהוא סוג ב'. אני אגיד לכם מה הוא מתכוון. הוא לא מדבר על מצב סוציו-אקונומי, הוא מדבר על זה שבבתי המשפט אין לנו את הייצוג ההולם. אין לנו. אין להם דבי. והנה, בוא נראה מה הוא אומר. אני לא מתחבר לשיח פוליטיקת הזהויות, גבר פריבילג, לבן, דלתות סגורות וכדומה. את יודעת, הדרך היחידה... אם אתה לוקח את השיח לאזרח א', אזרח ב', אבל אני אומר... אתה יודע, זה גם שיח רלוונטי. אני, סליחה. מה הזהות שלך? אני אזרח סוג ב', כי כשאני... אתה מרגיש אזרח סוג ב'? חד וחלק, אני אגיד לך למה. אתה, שמחה רוטמן, מרגיש אזרח סוג ב'? את רוצה להקשיב שנייה? לא, אני שואלת רק אם תגידי, אתה מרגיש אזרח סוג ב'? אני עונה לך. אני אזרח סוג ב', כי כאשר אני השתתפתי בהפגנות, וזה לא היה כל כך מזמן, ואני עדיין זוכר, כאשר ראיתי מישהו בקצה הרחוק של ההפגנה יורד לכביש, אני הלכתי כדי לא לחטוף סוסים ומכות. אני ברחתי משם, כי לא רציתי לחטוף מכות, כי מישהו בצד השני של ההפגנה ירד לכביש. ואז אני מגלה שחסימת כבישים זה סופר לגיטימי, אם אתה מפגין בתל אביב... זה מה שהופך אזרחים לאלף. כן. אני אגיד לך, הבן שלי, את יודעת, זה היה התנתקות, הוא היה בתא הסטודנטים הכתומים, הוא גם היה תודעי, והוא הגיע להר הרצל להזכרה של ז'בוטינסקי, ושרון היה שם. והוא ושלושת חבריו לבשו חולצה שהם קישטו, יהודי לא מגרש יהודי, והם פתחו את החולצה, כי הם בודקים בכניסה, עכשיו אי אפשר לבדוק שזה ככה, אז הם פתחו, ואז הם יצרו, יהודי לא מגרש יהודי, הוא נעצר לשלושה ימים על יהודי לא מגרש יהודי. ומה קורה שעולים היום ברכבת עם חולצה דמוקרטיה, לא נותנים להם לעלות? אבל הם לא עוצרים אותם, ולא שמים, זה לא אותו, יש אכיפה בררנית, את חייבת להבין את זה. קטי. תגידי לי, ממתי? קטי, אני רוצה... באיילון שורפים מדורות באמצע? זה לא פריבילגים? שהוא סוג ב', אני רוצה לומר לך משהו לגבי רוטמן. צריך רפורמה. לרגע לא נאמר אצלנו שצריך רפורמה. אמר את זה גם יושב ראש המפלגה שלה. אנחנו מאמינים. אנחנו מאמינים בשופטים, אנחנו מאמינים בגיוון. רוטמן הצביע נגד המזרחית, אני מזכירה לך, את אשתו של שטייניץ. שטייניץ. כן, כנפו. כן. הוא הרים אצבע נגד המזרחית הזו. עכשיו אתה בא ואתה עושה פרובוקציה. אבל את לוקחת את זה אבל... לכיוון של, לא, של מזרחי לא, או אשכנזי. לא, לא זה הוא מתכוון. עכשיו אתה, מתכוון שיש סוג... אתה קורא לעצמך סוג ב', בוא אני אספר לך מי זה רוטמן. חייבת שתביני ותגידי לי, ואני אגיד לך... אבל תגידי לי את האמת, דבי. לא, את חייבת לי להגיד. לא, ברור, אני אתן לך, אבל דבי תתייחסי גם למסתננים ולדרום תל אביב, שלא נותנים להם שם לחיות. אבל אני רוצה להתייחס למה שקרובי. אני תושבת שדרות, ב-2007, הממשלה החליטה שממגנים רק בכיתות מיוחדות ומעבדות. הממשלה החליטה, הביטחון החליטה, הכל הגיע לבגץ. בגץ הורה למגן את כל בתי הספר.
אנחנו היום, 2023, אני לא ישנה, אני בכל פעם שיש קסמים, אני מודה לבגץ, אבל את יודעת מה הגרוע? זה שקורא לעצמו סוג ב', אני אגיד לך איך הוא יוצר את הסוג ב'. היה לו במרץ 23, עכשיו היה לו רעיון, את יודעת מה הוא אמר? זה לא פופול, כששאלו אותו על הבגץ הזה, כאילו, איך אתה אומר? תראה, זה מציל חיים, אז מה הוא אמר? לא, זה לא פופולרי שילדים מקבלים קסמים, ילדים מקבלים קסמים על הרוק, זאת אומרת, ילדים מתים, כי את הכסף שהקצו למיגון, זה יכל ללכת להומלסים. אז את מי הוא יוצר את הסוג ב'? זה אותו אחד שמלין, שהוא סוג ב', רוצה ליצור סוג ב'. זאת אומרת שהילדים של הפריפריה, החיים שלהם לא שווים, שיפול עליהם קסם. זה לא פופולרי, אבל במקום זה יכולתי להציל הומלס ולא ילד. אוקיי. ולכן אני אומרת לך, שזה נורא מקומם אותי. כשאנחנו מדברים על סוג ב', זה בעצם שלא מכבדים את הבחירה שלנו שבאנו וביקשנו את הבחירה. אבל הבחירה שלך, אם הרפורמה הזו הייתה יוצאת, אם הרפורמה הזו הייתה יוצאת מיאיר לפיד, או מגנץ, או מזה, היא הייתה עוברת. ביי הוק או ביי קוק היא הייתה עוברת. אני אגיד לך, כי יש עתיד. למה היא הייתה עוברת? יש עתיד, לא הייתה הולכת על זה מראש. כי אהרון ברק, שלא מצא מרוקאי. לא, לא, לא. היה, יכול, היה, לא, לא, לא. אנחנו צריכים היום להיכנס לגופה של החקיקאי. עמוק, עמוק. יש עתיד, לא הייתה מעלה דעתה לעלות כזו חקיקה דרקונית. אהרון ברק, שאתם מגדירים אותו המסכן הקשיש, אני צריך שלה. לא, אני לא מסתדרה, אני חושבת שזה לא נכון. עמוק, עמוק בתוך המשחק, הוא משחק במשחק הזה. אז אני אומרת, הוא קורא לדבר, הוא קורא לדבר. ולכן, קודם כל, ביש רוצים... עתיד מראש לא היו מעלים כזו הצעה דרקונית. איזה הצעה הייתה... דרקונית? לשלב שניים שהם שמרנים? אז מה? שיבחרו, יש לך 15. לא, אבל לשים לנו שופטים אבל הבאנו הצעה מצוינת עכשיו. פוליטיקאים ממנים שופטים? הבאנו הצעה מצוינת, אני אסביר לך מה הצעה. אבל אתם יודעים את הנשיא, תקשיב. אז הבאנו הצעה מצוינת, וגם עליה יש סימני שאלה. הצעה באה ואומרת, 5 אופוזיציה, 5 קואליציה, ושופט אחד שמכריע בדימוס שמכריע בין לבין. לא, אבל השופטים רוצים, נכון, לא ניכנס לזה. אני לא חלק מהזה. נכון, אני יכולה רק להגיד לך שהמסרים שלנו מתוך עשייה לעשות הכל להגיע להסכמות, אבל הסכמות שלא יפגעו בדמוקרטיה, לא ייתנו כוח יותר מודעים. אז תראי כמה אנחנו יכולים למצוא משותף. אז המשותף בינינו, שאנחנו מסכימות שכן צריך רפורמה. נכון, נכון, נכון. את יודעת, תגדיר שופטים, בתי משפט יותר, תקצרו דיונים. שימי לב כמה דברים משותפים בינינו. נכון, ואפשר. האם אנחנו, למרות שאורנה וקרין, ובאמת, יש לנו צוות מדהים אצלכם, והוא הולך, ואני אומרת, נכון, אנחנו עובדים המון שיתוף פעולה. כל הניסיון שהם מנסים גם, את יודעת, תראי כמה פוליטיקה, מפרסמים, הם רוצים לפוצץ, יש עתיד רק עושים עצמם, תגידו, אתם נורמליים, אנחנו יושבים בוועדה, אבל אנחנו רוצים שבסוף תהיה, שבסוף תהיה לנו חוקה, ברוח בגילת העצמאות. תקשיבי. ולא מוזיק בדמוקרטיה. תקשיבי. קודם כל יש לנו המון משותף, כי אנחנו מדברים על מוחלשים, אנחנו מטפלים במוחלשים. ואני תמיד אומרת, בואו לפרסה, תראו כמה אנחנו חברים טובים. נכון, כי בסוף יש מציבור, נבחרנו. ואמא שלי על דבר כזה הייתה אומרת, נביבש. אז אצלנו אומרים כפרה עלי, כי אין מילה בעברית שממחישה את האהבה, את ההכלה, וזה מה שחשוב לנו. אנחנו רוצים להיות כאן ולהישאר מדינה מאוחדת. ברור. כי יש לנו המון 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 משותף. ולעבוד למען האזרחים, כי יש מלא עבודה. תודה רבה לכם.